בטח, אם הוא רוצה לשבות, אז זכותו. מה אפשר לעשות? זה הגוף שלו, הוא יכול להחליט מה שהוא רוצה. תראה, בגדול כן, אבל תלוי מי הבן אדם. כן, בטח שמותר לו. לא, יש להם זכות, אבל לא בצורה הזו שהם מחפשים את המומנט הזו, שזה ישבו חודשיים מזה, וישחררו אותם. אם נתחיל ככה לשחרר אותם, זה כבר יהיה כבר תהליך. יש לאנשים זכות לשבות רעב, ואפשר גם להכין אותם בקטייה, זה הדעה שלי. זכות לשבות רעב יש, כן, כמובן, כמו כל זכות אחרת. אבל האכלה בכפייה נראה לי משהו בעייתי קצת. כן, זו מדינה דמוקרטית, ולכל אחד יש את הזכות לעשות מה שאנשים נראה לו נכון, כאילו. יש להם את הזכות לעשות את השביתת רעב. למה? כי הם עצורים מנהליים, ואין להם, אין להם את, כאילו, את התאריך שהם יודעים מתי הם משתחררים. כן. זה הדרך היחידה שלהם למחות על תנאים לא הוגנים, זה דרך לא אלימה למחאה, אני חושבת זה הכלי האחרון שיש בידיים שלהם, ואני לא חושבת שיש זכות לחוקק חוק כזה. נדמה לי שזה חלק מההתנגדות למצב המדיני. הם מנצלים כל מצב בשביל לנסות להשתחרר, לעשות דעת קהל וכל הדברים האלה. על הפלסטינים מה שעושים להם וזה, לא? הוא שובת רעב, הוא יודע שיעשו הפגנות, ויעשו הפגנות בבית חולים, באיפה שהוא גר ובכל המשפחות שלו, ויקבל שחרור, ויצא לפני הזמן. נראה לי שהוא רוצה כאילו להשתחרר לפני הזמן. הם רוצים שישחררו את האסיר הזה, את האסיר ששובת רעב. אין לי מושג למה הוא שובת רעב, כנראה הוא לא מקבל דברים בסיסיים שהוא צריך לקבל, אני מניחה. כן, ברור. כי אני מקדשת את החיים יותר מאשר את המוות. זה לא צורה של לתת לבן אדם לעשות מה שהוא רוצה עם הגוף שלו. לא כל אחד שפוי. לא, בכלל לא. איך רוצים את העם שלך בזה, שאני אבוא להחיל אותם שיחיו? למה? זה בעיה שלו, לפי דעתי זה בעיה שלו. אני לא תראו בכוח אוכל. אז אני לא הייתי מאחיל אותו בכפייה. לא נראה לי מוסרי. בסופו של דבר לא הייתי עושה את זה, זאת אומרת, האדם עדיין נשאר הזכות לשלוט על גופו. הייתי מאחילה בכפייה, כן. רופא, כאילו זה התפקיד שלו, לחיות אנשים, אתה יודע. לא. כי הוא צריך לאכול ברגיל, אבל אם הוא נמצא באכילה בכפייה, אז אין להם ברירה אחרת. לא, כי א' זה נגד הערכים שלי כבן אדם, וב' שוב, האכלה בכפייה יש לה השלכות רפואיות מאוד מזיקות כלפי זה שמאכילים אותו בכפייה. הייתי מטפלת בו לפי הכללים שנשבעתי בהם. הרופאים אסור להזין בכפייה, כי זה מנגד את האמנות שלהם ואת החוקים שלהם ואת כל מה שצריך.